‫והמשפט חל על מדינת ישראל, ‫חל על כוחות הצבא בכל אשר יונחו. ‫ולכן צריך לקיים את החוק, זה הכול. ‫החוק לא נראה לכם, תשנו אותו. ‫אתם חושבים שהמשפט הבינלאומי ההומניטרי, נניח אוסר על, על, על הריסת בתים, ‫ובית המשפט מתיר הריסת בתים, ‫או להפך, הוא... תשנו את החוק. ‫אבל מדינת ישראל לא רוצה לשנות את השוק. ‫הכנסת שלנו, לזכותה יאמר, ‫לא שינתה כמעט בכלום. אז נכון שלפי המשפט הזה ההתנחלות היא בלתי חוקית. זה נכון. העובדה שהתנחלות מסוימת היא בלתי חוקית לא אומר שאנשים שנמצאים שם הם Outlaws, הם הפקר פטרושקר. אבל כל עוד זה ביטחון, אז מי שנמצא באזור, בין אם זה תושב ערבי ובין אם זה תושב יהודי, זכאי להגנתו של המשפט הבינלאומי ההומניטרי.